ראית פעם כלב תקיפה מקבל פקודה לתקוף? לא מעניין אותו כלום, הוא לא חושב על כלום, הוא קופץ בשביל להרוג. יורידו לו את החוש בדרך, אין לו בעיה עם זה. אנחנו כמו הכלבים האלה. הכלבים נותנים מכות או שמריבים אותם? כי אם אני אחשוב עליו לרגע, לשנייה, לחצי שנייה, אני לא אוכל לזוז. זה כמו למות. פאודה, אסטז.